תקופה מורכבת, לא פשוטה, ורציתי לתת כמה מילים ככה שייתנו כוח לעם ישראל. אז חשבתי לתת מדבריו של רבי יהודה ליבשלג, שהיה ידוע בכינויו גם בעל הסולם, והוא אומר ככה: הנה כתוב אין עוד מלבדו, שפירושו שאין שום כוח אחר בעולם שיהיה לו יכולת לעשות משהו נגדו יתברך. ומה שאדם רואה שיש דברים בעולם שמכחישים פמלה של מעלה הסיבה היא מטעם שכך הוא רצונו יתברך. וזהו בחינת תיקון הנקרא שמאל דוחה וימין מקרבת. כלומר, מה שהשמאל דוחה זה נכנס בגדר של תיקון. זאת אומרת שישנם דברים בעולם שבו מלכתחילה על הכוונה להטות את האדם מדרך הישר, שעל ידיהם הוא נדחה מקדושה. והתועלת מהדחיות הוא שעל ידם האדם מקבל צורך ורצון שלם שהקדוש ברוך הוא יעזור לו, כי אחרת הוא רואה שהוא אבוד. אז הוא בא לידי החלטה שאין מי שיכול לעזור, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, וזה גורם שיקבע בליבו תביעה אמיתית, שהשם יפתח את עיניו וליבו, ויקרבו באמת לדבקות השם בנצחיות. עם ישראל חי.